הולה, אני ניקולס למפרט. עליתי מאורוגוואי לפני שנה וחצי, בן 27, ואני גר בתל אביב. הולו. לא וייחה. כמו אתה? כדי זה? טוב, ים, ברוך השם. בין ההיא, עקה, אספרנדו, פרעיר מהחונטר גונון ישראלי. אי, כבוינו, כבוינו שאת. Vamos a tomar unas birras, seguramente, no sé, para conocernos, para contarnos un poco cómo son las vidas de cada uno. Buenísimo. Sí, buenísimo, muy buena onda, muy contento. Bueno, me alegro pila, que disfrutes mucho. Nos vemos de noche, te amamos. Bueno, te quiero, mi amor, besos. Bye. Bye. Alan. Shalom. Shalomcha. Baruch Hashem, ma itcha? Ma ze kise? Kise? Mi hayam. הספקת כבר ליהנות מהחופים של תל אביב? כן. טיפה. יש באורוגוואי חופים גם? יותר טוב פה. פה יותר? כן. אתה רוצה אולי לשתות משהו? יאללה. למה לא? יאללה. עכשיו בבקשה שתיים בירה. מתי עלית לארץ? מתי עליתי? במרץ שנה שעבר. ולמה החלטת לעלות לארץ? הבנתי שרק פה יכולים לעשות חיים אמיתיים. חיים על זה. חיים. חיים. עלית לבד לארץ? אמא שלי הייתה כבר פה, אבל לא עליתי לבית שלה, עליתי לירושלים. למה ירושלים? אם יש ככה של ירושלים, מה אתה שואל? אתה יודע. אני ממליץ לכולם להתחיל במרכז קליטה בירושלים. שם אני הכרתי מלא חברים, וגם את החברה שלי. וואלה. כן. תגיד, מה למדת לישראלים? יש משהו שאני אוהב, תמיד הם בלחץ, תמיד צועקים, תמיד... את זה אתה אוהב? כן, תמיד דוחפים, כמו אפילו מי שהזכנה, אתה מנסה לעלות לאוטובוס, היא באה בום, והיא נכנסת. ברגיל, אנחנו לא חברים, אבל אם משהו יקרה, אנחנו משפחה, שמים את כל הבעיות בצד ועובדים ביחד. וואי, עברית שלך ממש טובה. למדתי בבית ספר כל החיים שלי. שם באורוגוואי? כן. שמעתי גם על אנשים שעלו, ואחרי 4-5 שנים אמרו, תודה רבה, לא בשבילי. בית מלון זה מדהים, זה יותר נקי מהבית, זה יותר יפה, יותר יקר. אבל אחרי כמה ימים, אתה רוצה, אתה מתגעגע לבית שלך, אפילו אם זה לא כל כך נקי, והמסרון לא כל כך חדש, אבל זה שלך. וזה מה שאני מרגיש פה. אולי זה לא השירות הכי טוב שיש, זה לא התחבורה הכי טובה שיש, אבל זה שלנו. זה המקום היחיד בעולם שזה שלנו. איפה אתה רואה את עצמך בעוד 10 שנים? 100% פה, 100%. זה לא שאנחנו צריכים את העולים. אני מרגיש שעכשיו העולים צריכים את ישראל. עם ישראל צריך את ישראל. אבל אני בטוח שאם הם באים, הם לא יחזרו.